היי, אני רן כהן, איש סיסטם ב-Dream VPS. מה זה Dream VPS? תרשו לי להמלק לכם. התשתית שלנו תגרום לטילים של נאסא להיראות איטיים בשילוב פלטפורמות ענן כחול לבן עם יכולות על חלל. שלא נדבר על מה שקורה בשאר החברות מבחינת התמיכה. התקבלת? באמת? אמא, את לא מבינה, התקפלתי. אמא שלי, אני חוזר אליך, רגע. כן. כן, הכל פה מושבת, כל המערכות קרסו, העובדים לא עובדים. רונן, מה, גם אצלך נפל? וואה, השמטה. אני מעביר אותך למישהו אחר. הלו, מה? כל המשרד שלך מושבת. וואה, אני מעביר אותך למישהו אחר. לא שרתי עליה. אצלנו בדרים, כל התומכים ברמה הכי גבוהה מבחינה טכנית. אין תקלה שהם לא מצליחים לפתור. בהסכמה, נכון? אני כל יום מרגיש גיבור על זה שאני מציל לקוחות מפני סכנה או אויב מרושע. מה זה אותה? תגמר! חזק! שמחתי להציל, לעזור לה. גיבורים אמיתיים לא מפחדים ממסך שחור. אם לא הבנתם מה זה תשתית ענן אמיתית, אני אסביר לכם. השקעתם המון באתר ובעסק שלכם. פתאום תקלה חומרתית. כשיש גיבוי לכל רכיב בתשתית הענן, העסק שלך באוויר לא משנה את התקלה קורית. ומה קורה כשאין תשתית ענן אמיתית? שהכל יעבוד, הכל יחזור לקדמותו. שיעלה. שומע? כשאתה מסיים אנלוגיה, תאסוף את זה, כן? בקיצור, אנחנו כאן. צוות המקצוענים של Dream מגבר אתכם בערוך לכל תקלה. לכל מה שתצטרכו, כי באמת אכפת לנו. בבקשה, תחזרו לעבוד. ואת זה תוכלו לשאול את הלקוחות שכבר עובדים איתנו, שלא מתעסקים בתקלות ושיחות מיותרות, אלא בפיתוח העסק שלהם. הכל עובד חלק? לא, הסתדרתי, הכל עובד פיקס, תודה. ליאת, בואי תראי איזה יפה צמח פה התפוז. מטורף. הוא יגד פה.